וואלה, ליינס, מגניב. מה שלום, אנחנו חיים חברים. אני מקווה שאתם שומעים אותי טוב, יש קצת רעשי רקע, אבל זה המקום כמעט הכי שקט שהצלחתי למצוא. אז תנסו לשמוע. תגידו לי, רק תכתבו לי פה בצ'אט למטה אם אתם שומעים, שאתם שומעים טוב והכל בסדר. הסיבה שאני עולה ללייב היום, כי קודם כל אני עולה ללייב כל יום, אבל אחד הדברים שאני שומע ממש רעשים חזקים מסביב, כן, אתם יודעים לי שאתם לא שומעים, אז אני אזוז. נתאר קצת עם המחשב. אוקיי, לאזור יותר שקט. כדי שתשמעו אותי טוב. רגע, תראו אותי גם טוב? אוקיי. אז מה שקורה בעצם, זה כזה דבר. העליתי אחד הקמפיינים שאני אחראי עליו, קמפיין מאוד מאוד גדול, תקציבים מאוד מאוד גדולים, שרצים גם באדברנד, גם בטבולה, גם בפייסבוק. Thank you.